ובכן, זאת תעודת המשלוח, או תעודת המסע אם תרצו. זה התלוי לצוואר שלי. למעלה אתם רואים שם בשם טוינטיה קראמר מרוטרדם. זה השם בדוי לחלוטין, שם גוי גמור. ועם השם הזה הגעתי להורים האלה, אתם רואים למטה, למברץ ונלו. אלה ההורים הגויים שקיבלו אותי עם התעודה הזאת, וזה בעצם מה שהם ידעו עליי. בספטמבר 43.